הפעם אני רוצה לתת נקודה למחשבה על עניין הבחירה החופשית וחופש הבחירה שיש לבני אדם בעולם. ונתחיל ונשאל את השאלה הבאה. אם היינו רואים בובה על חוטים, זאת אומרת רואים בובה, לבובה קשורים חוטים ומישהו מזיז את החוטים של הבובה וגורם לבובה לעשות דברים שונים, האם היינו אומרים שהבובה הזאת יש לה בחירה לעשות את מה שהיא עושה? שאלה. מה היינו אומרים? היינו אומרים שלא. ואם החוטים האלה היו שקופים, האם היינו אומרים שהבובה הזאת יש לו בחירה לעשות את מה שהיא עושה? גם כן לא, אבל יכול להיות שיש כאלה שאומרים שכן, הבובה עושה את מה שהיא, את מה שהיא רוצה, כי אנחנו לא, כי לא יודעים ממילא שיש מישהו שמסובב, מישהו שגורם לבובה לעשות את מה שהיא רוצה. ואם לדוגמה אנחנו נגיד נראה רובוט שעושה פעולות כאלה ואחרות, האם אנחנו נצא מנקודת הנחה של הרובוט הזה יש בחירה לעשות את מה, את מה שהוא עושה? לא. מה אנחנו נגיד? אנחנו נגיד יש מישהו שגורם לרובוט לעשות את מה שהוא עושה. ואז אנחנו נשאל, רגע, אבל אנחנו לא רואים את החוטים שיש בין, בין מי שמפעיל את הרובוט לבין הרובוט. נגיד, לא, אבל גם אם אין חוטים, עדיין יכול להיות שיש חוטים שאנחנו לא רואים אותם. מה זה החוטים? החוטים זה התדר החשמלי שיש בין הרובוט לבין המערכת שמפעילה אותו. ומה קורה אם אנחנו לא רואים את הרובוט, את הכוח שמפעיל את הרובוט? מה יקרה אז? האם אנחנו נגיד שלרובוט הזה יש בחירה? אולי, מי יודע, אולי נגיד שיש לו בחירה. עכשיו נשאל שאלה נוספת. נניח לדוגמה שהיינו רואים בן אדם שמישהו תופס לו את היד ומוזיז לו את היד. מישהו תופס לאדם את היד ומוזיז לאדם את היד. האם היינו אומרים שהאדם הזה בעצם בחר להוזיז את היד שלו? לא. למה לא? כי מישהו גרם לו להוזיז את היד. אם האדם כולו היה קשור עם חוטים מסוימים והיו מוזיזים את ה... והם היו מוזיזים את האדם, האם היה שייך לומר שאדם בוחר לעשות את מה שהוא עושה? לא, היינו אומרים משהו גרם לאדם לעשות את מה שהוא עושה. ומה היה קורה אם החוטים האלה היו בצבע שקוף? ומה היה קורה אם החוטים האלה לא היו רואים אותם? מה שאני בעצם בא לומר, ומה היה קורה אם לא היינו יודעים שמישהו מוזיז את הבן אדם? מה שאני בעצם בא לומר, שקודם כל בן אדם צריך להתבונן מאיפה בכלל באה לו המחשבה שיש לו בחירה חופשית. מאיפה באה המחשבה? האם המחשבה שיש לך בחירה חופשית, האם היא מבוססת על סמך זה שראית או שאתה יודע שאף אחד לא גורם לך לעשות את מה שאתה עושה? האם היא מבוססת על כך שאתה לא רואה את החוטים שמוזיזים אותך? עכשיו עוד פעם, זה לא שאני אומר שיש או שאין, אני רק נותן נקודות להתבודנות, כי מי שרוצה לדעת אם יש או אין, התשובה היא שיש ואין בו זמנית, ובזה בעצם פתחנו את השאלה. אבל עכשיו, ויש להם בו זמנית בשלמות, זאת אומרת יש לך בחירה מושלמת על הכל בו זמנית ואין לך בחירה על שום דבר בו זמנית, אבל זה כמובן עניין אחר. אבל כרגע אני רק נותן כיוונים למחשבה לאדם שהתבונן על העניין. בעצם באדם צריך לשאול את עצמו מאיפה בעצם באה בכלל הנחת עבודה שיש לאדם בחירה חופשית. עכשיו אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבחירה חופשית בעצם סוג של תחושה. בן אדם אומר, אני מרגיש שיש לי בחירה. מה זאת אומרת? אני מרגיש שאני יכול לעשות ככה, ואני מרגיש שאני יכול לעשות ככה. מה, אני בוחר מה שאני עושה? אני בוחר את מה שאני רוצה. אני אפילו יכול לבחור לרצות אחרת. ובעצם האדם צריך לשאול את עצמו, רגע, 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 האם זה שאני מרגיש משהו, האם זה הופך אותו לאמיתי? זאת אומרת, נגיד ילד קטן שמרגיש שיש מולו פיל, האם זה אומר שיש מולו פיל? האם האדם שמרגיש שיש לו בחירה, האם ההרגשה שיש לך בחירה, האם היא מעידה על כך שברמה אובייקטיבית יש לך בחירה? זה שיש לך תחושה שיש לך בחירה, זה יכול אולי להעיד על כך שיש לך תחושה שיש לך בחירה. זאת אומרת, נשאל, האם האדם הזה מרגיש שיש לו בחירה? תשובה, כן, הוא מרגיש שיש לו בחירה. אבל נשאל, האם באמת יש לו בחירה? איך אפשר לדעת? זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר, שתחושת הבחירה היא לא אינדיקציה אם יש לך בחירה או אין לך בחירה. היא בקושי אינדיקציה אם אתה מרגיש שיש לך בחירה או אין לך בחירה, כי גם פה אפשר לעשות כל מיני התחכמויות. אבל מזה שאתה מרגיש שיש לך בחירה, איך מכך אתה יכול להוכיח שיש לך בחירה? האם בגלל שלא ראית את מי שמניע אותך, בגלל זה החלטת שיש לך בחירה? ועכשיו אני אתן פה עוד נקודה למחשבה. אני אתן איזה תיאוריה, סתם תיאוריה. התיאוריה אומרת שלבני האדם בעולם אין בחירה. ואני נחדד יותר מזה, לאף אחד בעולם אין בחירה. למי יש בחירה? מי מחליט מה יקרה בעולם? האוויר. האוויר הריק. מה יש יותר בעולם? אוויר או בני אדם או כל דבר אחר? יש יותר אוויר, יש יותר חלל פנוי, ולאו דווקא אוויר, לצורך אני אקרא לו החלל, החלל הריק. הוא זה שמחליט מה האדם יעשה. נגיד שאתה מוזיז את היד, אתה צריך לדעת שלמה הוזזתי עכשיו את היד? כי איזה כוח של אוויר דחף את היד
דחף את היד לפה. מה שעשית כל פעולה, כל דבר ודבר, כוח מסוים דחף את הדבר הזה. ולצורך העניין, נחדד ונאמר שגם המחשבות שלך, והרצונות שלך, והרגשות שלך, וכל הדברים כולם, הכל מתהווה על ידי איזה כוח ריק כלשהו שמניע אותך. עכשיו, אבל בוא לצורך כאן נגיד נשאר באוויר, ונשאל שאלה, אולי באמת האוויר הוא זה שגורם לאדם לזוז לפי מה שהוא זז? מה אנחנו נגיד? לא, מה פתאום? איך האוויר יכול לגרום לאדם לעשות את מה שהוא עושה? הרי האוויר, מה זה האוויר? הרי האוויר זה שום דבר, הרי האוויר זה בסך הכל, כן, מה זה האוויר? אוויר זה אטומים, אוויר זה אלקטרונים, אוויר זה לא, זה לא משהו ממשי, זה לא משהו שיש לו תודעה, שיש לו בחירה וכו' וכו'. ואז אנחנו נשאל, רגע, וממה בדיוק, הרי ממה האוויר עשוי? האוויר עשוי מאטומים וכו' וכו', כן, וממה אתה עשוי? אותו אדם מתוחכם, חכם ומתוחכם, ומה הוא עצמו עשוי? בדיוק מאותו חומר שמן עשוי האוויר, הרי אין הבדל מבחינה חומרית בין החומר שמן עשוי האוויר לבין החומר שמנו עשוי האדם. מה ההבדל? שניהם עשויים בדיוק מאותו מערכת אטומים, ואותו מנגנון שהוא עומד מאחורי האוויר, הוא עומד מאחורי האדם. ואז האדם אומר, לא, אבל תראה, אבל אני יש לי תודעה עצמית, אבל האוויר אין תודעה עצמית. הרי לא יכול להיות שיש לו תודעה עצמית שהוא מניע אותי, כי הוא אין לו תודעה עצמית לאוויר. ואני אשאל את השאלה, ואיך אתה יודע שלאוויר אין תודעה עצמית? איך אתה יודע? אתה אומר, מה זאת אומרת? לא ראיתי את התודעה העצמית שלו. כן, את התודעה העצמית של עצמך ראית? זאת אומרת, אם נלך מבחינה אובייקטיבית, נלך למעבדה ונחפש את התודעה העצמית שלך, לא נמצא אותה. נחפש את התודעה העצמית של האוויר, לא נמצא אותו. אבל האם זה אומר שאין לך תודעה עצמית? כי לא ראינו אותה. אולי גם לאוויר יש תודעה עצמית ורק לא ראית אותה. ואז אדם אומר, לא, אבל אני מרגיש שיש לי תודעה עצמית, למרות שאני לא רואה אותה, אבל אני מרגיש שיש לי. אני אומר, אני, ואני מרגיש, וזה וכו' וכו'. רגע, אז בגלל שלא ראית, אולי גם האוויר מרגיש ומודע לעצמו, והוא זה שמוזיז אותך, והוא מחליט ככה ומחליט ככה. בעצם מה שאני בא לומר, שאפשר אפילו לומר שגם האוויר הוא זה שמחליט לך מה תעשה. אבל עכשיו לצורך העניין, נגיד, ודרך אגב, זה לא דווקא אוויר, אפשר להגיד שהחומר הריק שממלא את העולם הוא זה שמניע את הכל וכו' וכו'. ועכשיו אני רוצה לתת נקודה נוספת למחשבה, כי בעצם הרי מה קורה? אמרנו, אם האדם היה מחובר עם חבלים, אז היו מבינים שאין לו בחירה. ואם החבלים היו שקופים, ואם החבלים היו כל כך שקופים ממש כמו אוויר, מה זה היה קורה? אולי כל העולם מלא בחבלים שקופים כמו אוויר, יש איזה משהו אחר שמוזיז את הכל. ועכשיו אני רוצה לתת נקודה למחשבה נוספת, והיא שמצד האמת האדם מחובר בחבלים. למה האדם, לאיזה חבלים האדם מחובר? לחבלים של מרחב המקום והזמן. מה זאת אומרת? כל מה שישנו בעולם, כולל המחשבות של האדם, כולל הרצונות של האדם, כולל התחושות של האדם, שזה אפילו בדברים שלא רואים אותם כביכול, כל שכן, הידיים של האדם, הגוף של האדם, כל מה שישנו, הכל מחובר למקשה אחת של מקום וזמן. וגם המקום והזמן, דרך אגב, הם מחוברים. הם מחוברים למקשה אחת של מה שלפני המקום והזמן. אבל בעיקרון, כל הדברים בעולם מחוברים לדבר אחד. למה הדבר דומה? נגיד לאצבע הזאת. האצבע הזאת מחוברת ליד. כאשר היד זזה, זה מוזיז את האצבע. האם שייך לומר שהאצבע בחרה לאן לזוז? לא. כי מי החליט ליד לאיפה היא תזוז? האצבע. מי החליט לאצבע לאיפה היא תזוז? היד. מי החליט ליד לאיפה היא תזוז? הגוף. מי החליט לגוף איפה הוא יזוז? התודעה, או האדם, או איך שלא נקרא לזה. מי החליט לאדם עצמו איך לזוז? מי מחליט את הדבר הזה? הישות האחת שהיא מחברת את הכל. והאדם צריך לנסות להתבונן לזה באופן אובייקטיבי, כי מבחינה שכלית, מי שטיפה יתבונן נראה שכל הדברים כולם מחוברים אחד לשני. וזה שאתה רואה מולך אוויר, זאת אומרת, כן, אבל יש לי אוויר, אבל אני נע במרחב ריק, אני יכול לנוע, אבל אני יכול לא לנוע. אבל האדם לא קולט שיש דבר אחד שהוא זז כל הזמן. זאת אומרת, יש מרחב מקום וזמן, שעוד פעם, גם הם מחוברים בדבר שהוא מחוץ למקום ולזמן, שהוא הדבר שהיה לפני המקום והזמן, שכרגע הוא מהווה את המקום והזמן. אבל כל מה שקיים, כל מה שזז, כל מה שישנו, כולל הכל, הכל נמצא בתוך מקום וזמן, וכל שינוי במקום ובזמן, הוא יוצר את כל שאר השינויים. ומה שאני בעצם אומר, זה שכל שינוי, נגיד לדוגמה שבן אדם רוצה משהו, בן אדם אחר רוצה משהו, לכאורה זה נראה שני תהליכים שונים, אחד רצה ככה ואחד רצה ככה. אבל אנשים לא מבינים שהדבר הזה מחובר בכלל כתהליך אחד. יש תהליך אחד שממנו מתהווים שני הדברים האלה, ושני מחוברים. ועכשיו ניתן נקודה נוספת למחשבה ונאמר, שמי שהבין את הדבר הזה מספיק טוב, ויחקור עוד יותר את השורש,
התודעה העצמית שלו תתחלף להיות המציאות עצמה, ואז כאשר הוא יחקור את הבחירה החופשית שלו כמציאות בפני עצמה, אז הוא יגלה את מה שאמרתי קודם, שיש בחירה חופשית ואין בחירה חופשית, ומהותם זה אותו דבר. ושיהיה לכולם המשך יום של בחירה חופשית אמיתית, שהיא מחוברת לחוסר בחירה חופשית אמיתית. תודה.